ועכשיו אני רוצה להגיד ישר ערב טוב לפרופסור חגי לוין, לשעבר יושב ראש רופאי בריאות הציבור. שלום, שלום לך. שלום, לוסי. ולעתילה שומפלבי מוויינט, שלום, שלום גם לך, אדוני הנכבד. שלום גבירתי, שלום אדוני. אז בוא רגע נתחיל, איך אומרים, ישר ולעניין. מתנגדי החיסון, חכו, בואו נראה את הדברים שאמר נפתלי בנט, ואז אנחנו נמשיך את הדיון. סרבני החיסונים מסכנים את בריאותם, את סביבתם ואת החופש של כל אזרחי ישראל. הם מסכנים את החופש שלנו לעבוד, את החופש של ילדינו ללמוד, החופש לחגוג שמחות עם המשפחה. סרבני החיסונים פוגעים בכולנו. כי אם כולם יתחסנו, כולם יוכלו לקיים את שגרת חייהם. אבל אם מיליון ישראלים ימשיכו לא להתחסן, זה יאלץ את 8 מיליון האחרים בסוף להסתגר בבתים שלהם. לכן הקבינט קיבל היום החלטה שהחל מהשמונה באוגוסט סרבן חיסון לא יוכל להיכנס לקולנוע, לתיאטרון, לבית הכנסת, ללונה פארק, למשחק כדורגל או לכל פעילות מעל 100 איש בפנים או בחוץ, אלא אם הוא יביא בדיקת קורונה שלילית על חשבונו. האם סרבני החיסון באמת, כמו שאומר ראש הממשלה, מסכנים מיליון סרבנים, מסכנים 8 מיליון אזרחים? למה אנחנו קוראים סרבני חיסונים? בסדר? יש מיליון ישראלים שלא התחסנו. מיעוטם באמת מתנגד לחיסונים בכלל או לחיסון קורונה בפרט. רובם, אני משוכנע שרובם, אם יצטרכו לעמוד בפני בחירה אקטיבית, האם הם מסרבים באופן אקטיבי לחיסון או לא, רובם לדעתי התחסנו. ולכן, שוב, אני חושב שאני אומר את זה בכל מקום שנמצא, אני חושב שצריך למצוא את הדרך להגיע אליהם, ולא בשום אמצעי של כפייה, אלא פשוט באמצעי של לשאול אותם, האם אתה באמת, אחרי שאתה מקבל הסבר מפורט על החיסון, על האמת, על החיסונים, גם על תופעות הלוואי שלהם, האם אתה באמת מסרב להתחסן. אם הוא מסרב, זאת זכותו המלאה, יכול לחתום על תופס סירוב, וכשזה יהיה מיעוט קטן, הוא לא מסכן את שאר הציבור. אני כן מבין את כובד האחריות של ראש הממשלה, כשיש מיליון איש שלא התחסנו, עזבי את הסיכון לאחרים. הם פשוט מסכנים את עצמם. ולי, כרופא בריאות הציבור, כואב לי על כל בן אדם כזה שימות חס וחלילה מקורונה, ממחלה שניתנת למניעה במידה רבה על ידי חיסון. עטילה, בוא רגע ננסה להבין את אותם אנשים, ואני מנסה רגע, אנחנו חיים במדינה דמוקרטית, אדם יש לו את הזכות על גופו, על רכושו ועל חייו, שבא ואומר, לא רוצה. לא מתאים לי, לא רוצה, אתה לא יכול להכריח אותי, אני מבין שזה מגפה, אני מבין שכל מה שקורה, אבל לא רוצה, לא מתאים לי. למה אנחנו הופכים אותם, בעצם גם את השיח איתם, או שאנחנו הופכים אותם למוקצים באופן אוטומטי? לוסי, אני מאוד מודה לך שאת פותחת עם השאלה הזו, ואני רוצה לקחת את הנקודה שאמר פרופסור לוין קודם על האמת. ואני יוצא לא נגד אותם אנשים, אותן פרסונות, שכל אחד לזכותו, או באמת זכותו להתלבט, זכותו לחשוש, להסס, כל דבר, ואפילו לקבל החלטה שלו להתחסן. אבל הבעיה המרכזית, לוסי, שיש כאן קבוצות, אולי אפילו ממומנות, אני לא יודע, אבל קבוצות בגדר של קאט, שמפיצות ברשת הישראלית דיסאינפורמציה, פייק ניוז במובן הכי גרוע שלו, שנועד להפחיד אנשים מלהתחסן. וזה כולל השתלת 5G בתוך החיסון, זה כולל חטיפה והפרדה של ילדים מהוריהם, זה כולל ניתוק העולם, זה כולל צמצום מספר בני האנוש על פני כדור הארץ, זה כולל הזרקת רעל. אלה, בין היתר, אני מקבל בימימה האחרונה כמויות מטורפות של אינפורמציה מתוך הקבוצות של האנשים המסוכנים האלה, שמנהלים פה קמפיין דיסאינפורמטיבי מסוכן לציבור הישראלי, למרבה הצער, משרד הבריאות הוא אימפוטנטי בצורה מוחלטת מול הדיסאינפורמציה בסגנון סובייטי שמתנהל, ולכן, לוסי, אני מבדיל. אנשים, פרסונות, אנשים שרוצים לחשוש, להסס, לשאול שאלות, זכותם, אני מגבה אותם, בניגוד למה שכותבים לי בשתיים בלילה, אני לא דיקטטור ואני לא נאצי. אבל אני כן חושב שמדינת ישראל, ואנחנו כעיתונאים בוודאי, חייבים להילחם על האמת. לא דין האמת כדין השקר. ופה אני מוסיף עוד דוגמה. אנחנו במשך שנים נלחמנו במול הראשי של הפייק הפוליטי במדינת ישראל, בנימין נתניהו. נלחמנו בצדק, ואמרנו שהוא אומר דברי לא אמת, ושקר. לא הגיוני
שבעת הזאת אנחנו לא נלחם בשקר ובדיסאינפורמציה של מה שאני מכנה מחבלי החיסונים. לוסי, אלה אנשים מסוכנים. תשאלי את פרופסור לוין, הוא מבין יותר ממני. אלה אנשים מסוכנים. אני שומעת את עטילה, את מה שהוא אומר, ואתה יודע, אני חושבת שאני מנסה להבין איפה התפספסה ההסברה על החיסון עצמו. זאת אומרת, עכשיו, אתה יודע, יש הרבה מאוד טענות שצריך לתת מנה שלישית, ושבעצם פייזר זרק מכל המדרגות את, סליחה, את ארגון הבריאות העולמי, זרק מכל המדרגות את פייזר, ואמר להם, כרגע אנחנו לא מדברים על חיסון שלישי. וכל זה הרי עוזר לקלחת הרותחת גם ככה של כל הסיפור של החיסונים, האם זה נכון או לא נכון. איפה זה התפספס? איפה הייתה הנקודה שבה פספסנו את אותם מיליון איש, ולא הצלחנו להגיע אליהם, שהם התפרעו עם כל מיני מחשבות של 5G ודילול אוכלוסייה וכו'. אני חושב שאת ממש יורדת לנקודה הנכונה, ואני חושב שחלק מהעניין זה הפתיחות להקשיב לציבור, הפתיחות לשמוע ביקורת. השקיפות מול הציבור, השמירה על אמון הציבור, כי שוב, מתוך מיליון האיש הללו, רובם ורבים מהם בוודאי צופים בנו, לא התחסנו מכל מיני סיבות, וזה טוב להיות ספקן. אנחנו רוצים לחנך את הילדים שלנו להיות ספקנים. עכשיו בטקס הסיום של התואר השני בבריאות הציבור אצלנו בירושלים, אמרה נציגת הבוגרות, למדתי להטיל ספק. זאת אפידמיולוגיה, זו בריאות הציבור. ולכן כל מי שבא ומטיל ספק ושואל, מה הן תופעות הלוואי של החיסונים? הוא צודק. והוא שואל, למה לתת מנה שלישית? הוא צודק, השאלות האלה הן נכונות. וכל המומחים, מי שבאמת מבין בחיסונים, מקבל בברכה את השאלות האלה. הרי גם אנחנו כחוקרים, חובתנו לחקור את אותם שאלות. ואני משוכנע שדווקא הגישה הפתוחה, הגישה הספקנית, הגישה המדעית, שמקשיבה לציבור ובודקת את הדברים באמת, כל נקודה שתקחי, יש את הסיפור של ההפרעה בווסת אצל נשים. אז צריך לבדוק את העניין הזה, לא לבוא ולהגיד אין כלום, אלא בדקנו ומצאנו שאין כלום, לא לבטל את הטענות. אני חושב שאם היו הולכים בדרך הזאת מלכתחילה, היו מצליחים יותר להגיע לציבור. צריך לזכור שגם האחוזים שהתחסנו בישראל הם גבוהים, אבל לטעמי אפשר להגיע לאחוזים יותר גבוהים, דווקא אם נדע לקבל את הביקורת ולהקשיב לציבור. לטעמי זה לא נעשה מספיק, וגם עכשיו, תראי, תבדיל לי בין מה שאמר ראש הממשלה, בין הרטוריקה לבין המעשה. אני חושב שבמעשה, שגם מי שמסרב להתחסן, יסכים איתו. אם אתה מסרב להתחסן, זכותך המלאה, אבל אתה צריך לשלם על זה. למה הציבור הרחב נכון. צריך לשלם על אותם בדיקות מעבדה? גם אין מניעה מכניסה, לך תעשה בדיקה, נכון, תיכנס. נכון, צריך להנגיש את הבדיקות. הבדיקות הללו עולות מיליארדים, מיליארדים שאין לכם להשקיע אותם בדברים אחרים בתחום הבריאות. לכן טבעי שישלמו עליהם. אני רוצה לשאול אותך שאלה בכל זאת, ואנחנו מכירים כבר לא מעט זמן. איפה הקול שלכם, המדענים והרופאים? איפה הקול של הממשלה ושל משרד הבריאות? ואני יודע שהמל"ל ניסה בתחילת המגפה להילחם בגלים עצומים של פייק ניוז, הייתי בתוך העניינים האלה בתחילת המגפה. אבל איפה אתם, שאתם צריכים לצאת נגד הקבוצות האלימות, החונטות האלימות האלה, שמאיימות עליי, קוראים לי נאצי, אני יכול להראות לכם פה דוגמאות אין ספור שקיבלתי ב-24 שעות האחרונות וגם חודשים אחורה, על זה שאני קורא לעצור את הפצת הדיסאינפורמציה. כשבן אדם קם בבוקר והוא חושב שמזריקים לו רעל, שהולכים באוסטרליה, קיבלתי חומרים על אוסטרליה, טקסטים שרצים ברשת, על זה שבאוסטרליה מנסים לנתק את האנשים מרשת האינטרנט, שמנסים להריב אותם כי סגרו את ההיי-ווי וכל מיני דברים מופרכים כאלה. חברים, זה מחלחל. אני עסקתי במחקר של פייק ניוז ודיסאינפורמציה ופוסט אמת במשך שנתיים ב-NSS, המכון למחקרי ביטחון לאומי. זה מחלחל, וככל שחוזרים על זה, והאנשים האלה חוזרים על זה, כי הם יודעים שהחלחול הזה בסוף יקרה, הם משפיעים על בני אדם, ואנשים מפוחדים בסוף לא מתחסנים. אתם צריכים לצאת כמדענים נגד התופעה הזאת. אני קל לי מאוד להשיב לדבר הזה. אני כבר בפברואר 2020, וגם בשנת 2019, בהמשך להכרזת ארגון הבריאות העולמי, אמרנו, האינפודמיה מאיימת לא פחות על בריאות הציבור מאשר האפידמיה. אני באופן אישי טבעתי תביעת לשון הרע, במקרה הזה חברת סיגריות אלקטרוניות, וזכיתי כי באמת הסכנה הגדולה של מי שמפיץ חדשות כזב על בריאות הציבור היא עצומה. אני מזדהה לחלוטין עם העניין הזה, אבל אני שוב אגיד, מי ששם באותו סל את אותם גופים שעטילה מדבר עליהם, שהם גופים אינטרסנטיים שמפיצים פייק ניוז מסוכן, שבהם צריך לטפל בצורה פלילית משטרתית, אבל באותו סל, אנשים
כפי שהטילה אמר. אנשים מהציבור הרחב שמותר להם לשאול שאלות, קורא להם, מכחישי חיסונים וכן הלאה, מי ששם אותם באותו סל עושה טעות חמורה. זה בדיוק מה שאני אומרת. אתה יודע, טילה, אני חושבת שגם אנחנו כעיתונאים, כשהגיעו החיסונים וכל הסיפור של הקורונה, יכול להיות שגם אנחנו נסחפנו עם הדבר הזה של, אוקיי, חייב להתחסן, לא לשאול שאלות, עכשיו זה הדבר הכי חשוב לעשות, ואני חושבת שזה גם מה שגם הכניס אולי לחלק מהציבור של רגע, שנייה, למה אף אחד לא שואל מה זה החיסון הזה? מה זה למען השם RNA? מה זה אומר הדבר הזה ואיך זה משפיע על הגוף שלי? למה, כמה זמן זה יחזיק מעמד? למה יש מסמכים חסויים בכלל בכל הסיפור הזה של הקורונה? אתה יודע, בסוף אולי גם אנחנו לא סיפקנו את השאלות שהציבור רצה שנשאל ולא שאלנו, גם אנחנו מתוך איזושהי פאניקה. צלחי לי, לוסי, אני באמת מתנצל, אבל יכול להיות שאולי אפילו אפגע בך. אני כן שאלתי את השאלות האלה, באולפן מיינט מדי בוקר. אני הייתי בארבעה חודשים, יש ללוסי יש פס, אני הייתי בארבעה חודשים, קצת לידה. היות ואנחנו חברים כבר הרבה שנים, לוסי, אז אני מרשה לעצמי להריץ את הדחקה הזאת איתך בשידור חי, ואנשים יודעים שאני לא באמת מתכוון לזה. לא, לא, זה ברור, זה ברור. אבל אני אומר לך שבאולפן מיינט, וגם בכלי תקשורת אחרים, שאלנו את הפרופסורים, שאלנו את המדענים, שאלתי את פרופסור חגי לוין, ואת פרופסור יהודה אדלר, ואת פרופסור סיריל כהן, ודוקטורים וראשי מחלקות, ופרופסור רגב, ופרופסור גליה רהב, וכל הפרופסורים מאפשרים, שאלנו את כל השאלות במשך חודשים ארוכים. אני לא חושב שלא נשאלה כאן שום שאלה. הבעיה היא שהתשובות נאלצות להתמודד מול מסע מטורף של דיסאינפורמציה מסוכנת. אני שוב אומר, אני לא יודע אם היא ממומנת, אבל אתמול למשל, רק כדי להראות לך איזו אלימות משתמשים בכל מי שקם נגדם. אתמול שלחו לי הודעה בפייסבוק, לוסי, ואת מכירה אותי ואת מכירה את הילדים שלי, בוא. שמישהו כתב, אני לא יודע מי זה, אדם בשם שוקי שלום, הוא אומר לי, אני שכן שלך, אני גר קרוב אליך, מסרו לי שהטרדת את הילד שלי מינית. אמרתי לו, אין שום בעיה, שלוש דקות הניידת אצלך, תציג, תמסור דוח, או אני יודע מה, תקדיש תלונה. ואז הוא חזר בו, מה פתאום, אולי אני מתנצל, אולי איתו אותי, לא משנה מה. אחרי שהמשכתי עם המשטרה, האיש נעלם, או הבוט הזה נעלם מהרשת. אז אני אומר לך, מפעילים פה גם בוטים, ומפעילים פה אנשים אלימים, מפעילים פה טקסטים אלימים, מישהו עומד מאחור הזה עם הרבה מאוד כסף. באיחוד האירופי הצביעו בזמנו על רוסיה ועל סין, בזמנו אני מדבר איתך, כמי שפגעו בניסיון לחסן את האירופים בחיסונים, כאשר המגפה הייתה בשיאה, ומסמנים את הרוסים ואת הסינים כמי שמפיצים דיסאינפורמציה, ואני לא אתפלא אם זה קורה גם פה אצלנו. ואני אומר עוד פעם, זה נועד לפגוע באמינות של החיסונים, זה נועד לפגוע באמון הציבור ולעשות דסטביליזציה ומהומה בתוך המדינה. אנחנו כעיתונאים תפקידנו להצביע על אי אמירת אמת, לא דין האמת כדין השקר. פרופסור לוין, תעשה לי רגע שנייה סדר במה שקורה כרגע. זאת אומרת, באיך שהציבור נתפס, בכלל איך אנחנו תופסים את החיסון הזה. נאמר לנו שהחיסון תקף לחצי שנה. אנחנו רואים שאחוז התחלואה מתחיל לעלות, שחלק שגם מתחסנים נדבקים בקורונה, אמנם התסמינים הם פחות, אמנם, אבל מה זה אומר? נגיד, זה אומר שעוד חצי שנה אני חסינה לקורונה, או שאני חייבת לקחת את החיסון שוב בעוד חצי שנה, בגלל הווריאנטים וכו'. כי גם בזה, הנה, אתה רואה, אני יושבת מולך ואני לא ממש מבינה. אני שמח על ההזדמנות, ואני אגיד קצר ולעניין. לפי כל הנתונים, מישראל ומבריטניה ומדינות אחרות, החיסון של פייזר בשתי מנות יעיל בצורה מאוד גבוהה, מעל 90% כנגד מחלה קשה מנגיף הקורונה, כולל זן הדלטה. כלומר, החיסון יעיל. אין בינתיים עדות לירידה ביעילות של החיסון אחרי תקופת זמן. זאת אומרת, לפחות חצי שנה אין ירידה. זאת אומרת, כשהנוגדנים שלי יורדים, מה זה אומר? לא, הנוגדנים זה סיפור אחר. אני חקרתי, פרסמתי מספר רב של מאמרים, בדיוק בתחום הזה, של חקר תגובות נוגדנים לחיסונים. עכשיו, מה שאנשי המקצוע יודעים, שזה שרמת הנוגדנים יורדת, זה לא בהכרח מעיד שרמת החיסוניות יורדת. תתפלאי לשמוע. ואנחנו גם יודעים את זה, כי אם אתה נותן בוסטר, אתה רואה שרמת הנוגדנים קופצת, זה מעיד שלא היה צורך במנת הבוסטר, במקרים מסוימים. ויש גם זיכרון חיסוני אחר. ולכן, צריך לעקוב. יכול להיות שיראו נתונים מהעולם שיש ירידה בחיסוניות אחרי שנה, נניח, ושמנה שלישית עוזרת. יכול להיות, בינתיים, אין עדות לא שיש ירידה בחיסוניות, ולא שמנה שלישית עוזרת.
אנחנו אולי, עוד פעם, פשוט צריך כל דבר בעיתו. אם ירו הנתונים את הדבר הזה וה-FDA יאשר, אז אני וחבריי, רופאי בריאות הציבור, נתמוך במתן מנה שלישית. אנשים מדוכאי חיסון מגיבים מלכתחילה פחות טוב לשתי מנות חיסון, ולכן אצלם הגיוני לתת מנה שלישית, אפילו אם אין מספיק ראיות מדעיות, ולעקוב אחרי הדבר הזה, כי אצלם אנחנו יודעים מלכתחילה ששתי מנות אולי לא מספיקות. החיסון יעיל ובטוח גם בילדים מגיל 12 במעלה, אנחנו עוד לא יודעים לגבי ילדים יותר קטנים. יכול להיות שעוד חודש, חודשיים, שלושה, ארבעה חודשים, נראה שגם אפשר אצלם לתת החיסון, אולי במינון יותר נמוך. ולכן כל הדברים האלה פשוט צריך ללכת לפי המדע, לא להתרגש מכל מיני פרסומים בתקשורת, דיברו על ה-40% יעילות. זה באמת, זה ממש פייק ניוז, כי זה נגד כאילו, וגם כל כך הנתונים כל כך לא מדויקים, כאילו נגד הדבקה. אבל החיסון לא נועד למנוע הדבקה. אנחנו כל הזמן אמרנו, החיסון לא ימגר את הנגיף. אני אמרתי, ותקפו אותי הרבה על העניין הזה. ועכשיו ראש הממשלה גם אומר את זה. חיסונים יש להם תפקיד אדיר. אני מאוד מקווה שנצליח לשכנע גם את אותם מיליון ישראלים שלא התחסנו להתחסן. אבל צריך גם חיסון חברתי. אנחנו חייבים לחזק את מערכת הבריאות, אנחנו חייבים להקטין את הצפיפות במערכת החינוך, אנחנו צריכים לטפל בשדה התעופה כמו שצריך. בוא נדבר על החורף הממשמש שמגיע, שבעצם אנחנו גם לך תנסה להסביר עכשיו לאנשים שאתה חולה בשפעת ולא חולה בקורונה, והפחד וההיסטריה שתהיה מסביבך, אם והייתה שפעת. אני הייתי אצל אטילה גם לפני שנתיים ושלוש, בניסיון לדבר גם על השפעת. גם השפעת היא מחלה קשה, וגם בחורף הקרוב חשוב שהציבור ילך להתחסן נגד שפעת. נכון שבחורף האחרון לא הייתה כמעט שפעת, אבל זה לא אומר מה יקרה בחורף הבא. יכול להיות שתהיה שפעת... השמיים פתוחים. יכול להיות שהשפעת תהיה יותר קלה או יותר קשה, אני לא יודע. אבל אני אומר תמיד, הרפואה הכי טובה היא הרפואה המונעת. הכי טוב זה, ההתקפה הכי טובה היא ההגנה, דווקא בהקשר הזה. ולכן אנחנו צריכים, ואני מסכים מאוד שאנחנו צריכים לחתור לאמת, וגם צריכים ללמד את הציבור איך לבדוק את האמת, מאיזה מקורות הוא שואב את המידע שלו. כל פעם אני מקבל מאמן הוואטסאפ של הזה, הוא זה, כן? מקבל כל מיני ידיעות, וצריך להתחיל להסביר לאנשים שזה ידיעות כזב. אז תבדקו את הדברים במקומות מוסמכים, משרד הבריאות, הסתדרות הרפואית, איגוד רופאי בריאות הציבור, תבדקו את הנתונים באמת, ואז אנחנו נראה שהחיסונים הם לא יעילים ב-100%, אבל הם מאוד יעילים. הם בטוחים, למרות שגם להם יש תופעות לבד, וההחלטה השקולה כרגע, אני, שוב, אני מבין את החשש של הציבור, אבל הבן שלי בן 14, למה הוא התחסן, וזו בחירה שלו, כי הוא הבין שבשלב כזה או אחר הוא כנראה ידבק, והמחלה, למרות שהיא סיכון נמוך, היא מסוכנת בשבילו, והוא מעדיף להתחסן ולהגן על עצמו, מאשר לחלות במחלה, ואני מקווה שההיגיון הזה יהיה ברור לרוב בני הנוער, כי אחרת, לצערי, הלימודים בשנה הקרובה ישובשו שוב ושוב בגלל תחלואה ובגלל בידודים. וחבל, כי אגב, אפשר למנוע את זה. אגב, עטילה, אנחנו רואים שבעצם קרב אחוזי המתחסנים הכי גדולים זה נמצא בקרב החברה הערבית, אם אני לא טועה, ובקרב כמובן הילדים שזה נמצא, אבל גם חלק בחברה החרדית. אולי גם שם חוסר ההסברה לא ממש מסייע. אתה יודע, ברגע שאין ממש נגישות של הדבר הזה, או הסברה נכונה לציבור הערבי, שגם ככה יש שם בכלל הסברה לא נכונה בכל מה שקשור לבריאות בכללי, בלי שום קשר לחיסונים או לא חיסונים. אז אולי שם מתחילה גם הבעיה. בוודאי מתחילה שם בעיה, אלא שאנחנו מתמודדים לא עם דיסאינפורמציה בשפה הערבית, או בעילגות, או לא יודע מה, בעברית לא תקנית, או מה שתרצי. אנחנו מדברים על דיסאינפורמציה שמנוהלת על ידי יהודים, נקודה סוף פסוק, לא ערבים ולא נעליים. לגבי ההסברה שאת מדברת על, בוודאי. כשאני קורא למשרד הבריאות אימפוטנט, אני לא מתכוון רק בתחום הספציפי של המלחמה בפייק ניוז ובדיסאינפורמציה. בוודאי שזה קשור גם להסברה. אנחנו רואים כמה זמן לוקח להם כל דבר. והממשלה הזאת של בנט, שהבטיחה להיות שונה, האיש כתב ספר, 144 עמודונים, שאגב בחנתי אותם יחד עם פרופסור יהודה אדלר ועם אדיר ינקו, בפודקאסט של ויינט בשבוע שעבר, האיש הבטיח להעביר את הסמכויות לצהל. האם הוא העביר את הסמכויות לצהל? הוא הבטיח לעשות דיפרנציאציה, הוא עושה דיפרנציאציה, גם ההחלטות לגבי נדבג הולכות לאט מדי. או שאנחנו מנהלים את האירוע הזה בצורה חכמה ומהירה, או שאנחנו נגררים לאחור. עכשיו אני אתן לך עוד דוגמה, אגב, עד כמה דיסאינפורמציה היא מסוכנת, את הזכרת את הערבים, הזכרת את החרדים, אני אתן לך עוד אוכלוסייה, כי בסופו של דבר, גם החרדים וגם הערבים הדביקו את הפער, לפחות בגלים הראשונים של החיסונים. אבל יום אחד התקשרתי לבחירים בשתי קופות חולים,
ודיברתי איתם ושאלתי, תגידו, מי לא מתחסן? אני מדבר איתך על הגל הראשון של ינואר, פברואר, מרץ. אמרו לי, שאלתי ערבים, שאלתי חרדים, אמרו לי, לא, תתפלא דווקא לא. אמרו לי, רוסים. אמרתי, סליחה, מי? אמרתי, רוסים, עולים חדשים מברית המועצות לשעבר, שהגיעו לפני 31 שנה מברית המועצות לשעבר. ואז הם התחילו לבדוק למה הם לא באים להתחסן. הרופאים התחילו להתקשר לאנשים המבוגרים. ואז הם גילו שהם צופים בטלוויזיה הרוסית של פוטין, שכל היום דוחפת שפייזר ומודרנה ואסטרזנקה זה רעל, ואל תלכו להתחסן איתם. ואנשים מבוגרים במדינת ישראל של המאה ה-21 האמינו לבולשיט והדיסאינפורמציה של פוטין, ולא הלכו להתחסן. ולכן קופות החולים התנפלו במרכאות כדי להסביר לאותם אנשים שחשוב ללכת להתחסן, כי בתוך המשפחות האלה הם משפיעים גם על הילדים שלהם וגם על הנכדים שלהם. והנזק שאני יכול היה להיגרם הוא פשוט. עוד מצבות בבתי אלמין. Simple as that. אי אפשר להתעלם מזה, זה לא רק הסברה, זה פשוט לתקוף את זה ולהוציא את זה, ולכן אני עושה את זה בימים האחרונים בצורה כל כך בוטה. אני משלם על זה מחיר, אבל זה לא אכפת לי, משום שזה התפקיד שלי, ואף אחד לא ירתיע אותי, ולא 1,000 טלפונים באמצע הלילה, וגם לא 1,000 אס-אמסים, אפשר לחסום, הכל בסדר, אני גם לא כועס, תמשיכו. אני קיבלתי ביממה האחרונה, לוסי, ב-24 שעות האחרונות, מה שנקרא, ממרגלים שיש לי עכשיו, בכל הקבוצות. אל תטעו, יש לי מרגלים, ומי שצופה עכשיו, יש לי מרגלים בכל הקבוצות של הקאט המסוכנת הזאת, ואני הולך לחשוף בימים הקרובים את כל החומרים המטורללים, לא פחות, שבאמצעותם מפחידים אנשים במדינת ישראל של המאה ה-21, דברים ביזריים בצורה קיצונית, וזה עובד, וזה משפיע, וצריך להילחם בזה. פרופסור לוין. כן, אחד, אני חושב להגיד באמת לגבי דוגמה, האוכלוסייה של העולים מחבר העמים, באמת צריך לפנות אנשים בשפתם ודרך הקהילה שלהם. כל קהילה צריכה את המענה המותאם אליה עם אנשים מתוך הקהילה, וזה דבר שצריך להשקיע בו לא רק בקורונה, אלא גם לפני ואחרי הקורונה, מקווי שסוף סוף תהיה באמת השקעה בקידום בריאות. הדבר השני, ברוח האולימפיאדה, אני כל הזמן אמרתי שזה מרתון ולא ספרינט, אז עכשיו אני מעדכן את זה, זה טריאטלון ולא ספרינט. כי היינו בשלב של השחייה במים סוערים של הקורונה, עכשיו החיסונים נתנו לנו גלגלים, כמו ברכיבה על אופניים, אנחנו מתקדמים במהירות, ואני מקווה שאנחנו נגיע לשלב הריצה ונצליח אם נהיה ביחד, אבל כל קהילה עם המענה המתאים לחששות שלה, כי באמת כפי שעטילה אמר, אכן באוכלוסיות שונות יש מיתוסים שונים כלפי חיסוני הקורונה, וצורך במענה מותאם אישית לאותה קהילה. פרופסור חגי לוין, תודה רבה לך, גם על ההסברים שלך, שתמיד מאוד מרגיעים ומאוד מכניסים לפרופורציות, במיוחד לאור כל מה שקורה. במקרה הם מדע, לוסי, הם מדע מבוסס מחקר. הם מדע, אבל אני רוצה להגיד לך, לא, אני רוצה להגיד לך משהו עטילה. הרבה מאוד, אתה שומע הרבה מאוד מדענים והרבה מאוד רופאים והרבה מאוד פרופסורים כאלו ואחרים, אבל אתה לא תמיד מקבל את ההסבר הזה, שרגע שנייה גם מדבר אל הספקנות שיש בך, ואל הרגע שנייה השאלות שעולות בך, והרבה מאוד מהרופאים באים ואומרים לך, ככה זה ככה, כי ככה זה ככה, וזה עובד ככה כי זה עובד ככה, וזה לא, ולא זאת הצורה, ולא זאת הצורה שאנחנו רוצים שידברו אלינו, תסכים איתי, ואני חושבת שחגי לוין זה בדיוק מה שהוא עושה. פרופסור חגי לוין, זכותו יאמר, יש לו סבלנות של פיל. נכון. האיש מסוגל לחזור בצורה דידקטית 1,000 פעם כדי שנבין את כל המשמעויות, ואת שאלת קודם, ופה אני מחמיא לך וגם לא. שאלת קודם למה רצנו להתחסן וחשוב להתחסן. את יודעת למה? כי דיברתי מלא עם פרופסור חגי לוין. פשוט, כן. פשוט דיברתי איתו מלא באותה תקופה. ופשוט נרגעתי, הבנתי. גם לי היו שאלות, אני חושב שאם אתה זוכר, פרופסור לוין, עשינו אפילו כמה פודקאסטים ביחד, ודיברנו בהרחבה על כל השאלות. שמעתי אותו. האיש מדען, פרופסור. מה לעשות שהוא איכשהו יותר אמין עליי, מאשר אנשים שמספרים לי שהזריקו לי 5G לתוך הווריד. מה לעשות? אם יש לך שנייה, אני אגלה את הסוד. הסוד שאני מדבר כל הזמן עם אנשים, שומע את השאלות כל הזמן של אנשים, ולכן אני פשוט חוזר על זה בשידור, את מה שמאות אנשים שהתייעצו איתי באופן אישי, שאלו, ואמרתם אני אבדוק, וחזרתם להם עם תשובות, כי זה מה שאנחנו מצפים ממדען שיענה, לא בגלל שהוא מדען, אלא בגלל שהוא בדק, והוא חוזר עם תשובות אמיתיות. פרופסור חגי לוין, תודה רבה לך.